אז המורה לתנ"ך בגבעתי, המורה ללשון מודיעין, השכן מלמעלה קבלן עבודות, אבל חודש כבר במילואים. עורכת הדין היא קמבצית, עושה משמרות באוגדה. אחיה איש הייטק בכיר, עכשיו הוא צלף על גגות ברצועה. מנהל את הסניף הקשוחה של הבנק, היא סמג"ד ביהודה ושומרון. דורון הוא בעל חנות צעצועים, עכשיו הוא מ"פ בשריון. נכון כולם נראים רגילים, אבל אנחנו עם של גיבורי על. בכל אחד תמיד מסתתר חייל, מוכן להציל את העולם. יש את הנהג אוטובוס של דן, זה שתמיד עומד בזמן. הוא עכשיו מפקד סוללת תותחנים בדרום, ליד נרעם. יש לכולם ארון נסתר, או ארגז גדול מאובזר. יש פה סט של מדים וגלימת מילואים, מוכנות תמיד לאתגר. נכון כולם נראים רגילים, אבל אנחנו עם של גיבורי על. בכל אחד תמיד מסתתר חייל, מוכן להציל את העולם. וזה לא משנה אם באמצע חיים או באמצע משחק כדורגל, כולם יעזבו את הכל בשנייה אם יקרא להם הדגל. פה זה לא יקום מקביל, לא מציאות של מרוול. זה הסיפור שלנו, עם ישראל. זה הסיפור שלנו. נכון כולם נראים רגילים, אבל אנחנו עם של גיבורי על. בכל אחד תמיד מסתתר חייל, מוכן להציל את העולם.